בוקר טוב לכולם, כאן הווייט וויץ' ואני נמצאת כאן איתכם היום בשביל לנסות להעביר לכם מסרים שיעזרו לכם לאורך הדרך. נושא הקריאה שלנו היום הוא המפתח לנקות ולפתוח את הדרך אל החלום שלנו. יש לנו כאן 3 חפיסות שונות. בכל חפיסה יש לנו עליה קריסטל. יש לנו את החפיסה הראשונה, שזה המיסטיקל שמן אורקול עם הקרנליאן. יש לנו פה את הווייט לייט אורקול עם הקוורץ, ויש לנו כאן את הביונד למוריה עם האמטייט. אז אתם מוזמנים לעצור רגע, להתרכז ולבחור את החבילה שהכי קוראת לכם ואתם רוצים לשמוע את המסר שלה. בתיבה למטה בתיאור יש לכם את הזמנים לכל חפיסה, אז פשוט תגללו למטה, ללחוץ על הזמן והקריאה מתחילה. אוקיי, אז שוב בוקר טוב לקבוצה שבחרה את המיסטיקל שמן אורקול ואת האבן היפה הזאת, הקרנליאן. ואנחנו נתחיל היום ונראה מה לספיריט יש להגיד לנו, ואיזה מסרים אנחנו צריכים לשמוע. אז הנה יש לנו כבר קלף ראשון. באמת שזה קלף מאוד מעניין, אני גם אראה לכם אותו. הנה הוא. הקלף הזה זה העורב, קלף מספר 13. קלף מאוד מיוחד והוא גם מאוד מאתגר. הקלף הזה מדבר, המשפט הראשוני שלו זה walk your talk. זאת אומרת, תלך את מה שאתה מדבר, תחיה את מה שאתה מדבר. הרבה פעמים אנחנו במקום שאנחנו מדקלמים איזשהם מנטרות במהלך החיים שלנו, אבל ליישם את זה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. והקלף הזה הוא מדבר על היישום של מה שאנחנו מדברים ומה שאנחנו רוצים ומה שאנחנו חולמים ומה שאנחנו רואים. זה בדיוק הנאה דורש נאה מקיים. אנחנו לא יכולים לדרוש, לצורך העניין אני לא יכולה לדרוש מהילדה שלי תהיי שמחה וגם ברגעים קשים תראי את הטוב, כשאני בעצמי יושבת כל היום בדיכאון ומתמרמרת על כל דבר. אז זה ככה, זה הקלף. ואנחנו נראה ביחד איזה עוד דברים יש לנו להוסיף אל הדרך. אז בעצם יוצא שבשביל להגיע לחלום שלנו, אנחנו קודם כל צריכים ליישם את מה שאנחנו מדברים ורוצים, ולא רק שזה יהיה בגדר דיבור. ועכשיו אנחנו נראה, כל פעם נוסיף לנו פה עוד תוספות עד שנקבל תמונה מלאה. אוקיי, אז כאן יש לנו את המלאך שמדבר על הריפוי, המלאך רפאל, והקלף הזה מדבר על לקחת את הדאגות שלנו ולהשאיר אותם למלאכים. זאת אומרת, לאפשר למלאכים
לטפל בזה ולעזור לנו ולהקל עלינו. ולא לסחוב הכל רק על הגב שלנו. זה בעצם גם באיזשהו מקום ההצתה הזאת של האמונה בתוכי, וואו, עכשיו כבד לי. כבד לי כל כך שאני במצב זהו, אני קורסת. ופה זה בא להגיד, רגע, קשה, את מרגישה שאת קורסת, לא צריך לסחוב הכל על הגב שלך. בואו נחלוק את זה נבקש מהמלאכים את העזרה שהיו יכולים לבוא ופשוט להקל עלינו קצת. זה קלף מדהים. הבא הוא מדבר על סבלנות, וזה המלאך ג'פאל, והוא מדבר על זה שהחלומות שלנו הם פורחים הרבה יותר ממה שאנחנו מצליחים להבין אפילו, והם עדיין צריכים את ההשקיה ואת הטיפול ואת הסבלנות. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות, לדוגמה, בואו ניקח את התקופה של החורף, שאנחנו רואים את כל העצים שהם עומדים, קרחים, ועל פניו נראה שעל פני האדמה אין שום פעילות, אבל כל הפעילות היא בעצם מלמטה, מתחת לאדמה. הכל מבעבע ורוקם אור וגידים, וזה תופס איזושהי צורה. אני מצטערת על הרעש הזה, זה היה הכלב שלי. ופה מדבר בעצם על סבלנות וגם אמונה, להמשיך להאמין במה שאנחנו רוצים ובחלום שלנו, ולטפח את זה ולהמשיך בדרך הזו. גם אם כרגע אנחנו לא רואים על פני האדמה שום דבר, כמו בחורף, פתאום באביב, פאף, הכל פורח, אנחנו רואים שהכל ככה פורח ונפתח וצומח, אז זה הפרי של כל השקט של החורף. ופה זה בדיוק אותו דבר. זה קלפים של כל מיני דמויות, וזה נותן לנו ככה כיוון לאיך אנחנו, איזה חוזקות ואיזה דברים אנחנו צריכים בעצם לחזק בנו ולהשתמש בהם יותר, על מנת שנוכל להגיע אל החלום שלנו. רוצה לצאת, לא רוצה? לא, אנחנו נמשיך. מי שצריך לצאת, הוא יוצא בכל מקרה. ומשום מה, הקלף הזה אני מבצבץ לי הרבה, אז אנחנו ניקח גם אותו, כי זה הקלף הראשון שקפץ. אז יש לנו פה כמה דמויות. הקלף הראשון הוא מדבר על זה שאנחנו צריכים לזכור שאנחנו הולכים בדרך, ולקחת כל פעם צעד אחד. צעד אחד לאושר שלנו, אל החלום שלנו, שאנחנו רוצים. הקלף השני מדבר על לבטא את התשוקות שלנו ואת היצירתיות שלנו. זה
זה בעצם אנרגיה, זה די אנרגיה של אש. היא מדברת ממש על הפרץ של היצירתיות והעוצמה הזאת של הליצור ולעשות. וזה הקלף הזה, והקלף הבא מדבר על ביטוי של הנשמה שלנו והרחבה של הנשמה שלנו. וזה מדבר על ההבנה בין כל הנקודות שקרו לנו במהלך הדרך, איך הן מחברות אותנו ומובילות אותנו אל הדרך, אל החלום שלנו. אנחנו קוראים מקרים מסוימים בחיים, שמקרה ועוד מקרה ועוד מקרה, ואנחנו לא מצליחים להבין בכלל מה הקשר ביניהם. אנחנו כזה, למה זה קורה לי? אבל כל הרעיון שהיקום, אלוהים, כל אחד קורא בדרך שנוח לו, אני אשתמש במושג אלוהים. אבל אתם מוזמנים לאמץ כל אחד למה שמתאים לו. אז אלוהים הוא לא מעניש, והוא לא בא לעשות נו לאף אחד. כל דבר שעל פניו הוא נראה לא טוב, שקורה לנו, אלוהים לא עושה את זה לי, הוא עושה את זה בשבילי ועבורי. וכשקורה משהו כזה, אני צריכה רגע לעצור ולהסתכל ולהגיד, אוקיי, קרה משהו מסוים שכרגע הוא נראה לי קטסטרופלי. למה זה קרה? אלוהים הרי אוהב אותי, הוא לא בא להעניש אותי. אז יש לזה סיבה אחרת, ולרוב אנחנו נגלה שזה בא בשביל שאנחנו נגדל ונתחזק ונתקדם אל עבר החלום שלנו. פה חוזר בדיוק הקלף של ללכת את מה שאנחנו מדברים. כי על פניו זה מאוד קל להגיד את זה כמנטרה, אבל פתאום אני אדבר על עצמי. כשאת נשארת עם 4 ילדים קטנים לבד, והמצב הכלכלי דוחק, ומכל מקום נסגרת דלת, הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות זה לשאול, וואי, אלוהים, למה? אבל זה לא למה, זה למה. ולמה? בשביל שתבצעי את הייעוד שלך, ותעשי את מה שאת אמורה לעשות, ותצאי מהאזור נוחות שלך שאת רגילה אליו, כדי שתוכלי לבצע את הייעוד שלך. וזה לבוא ולעזור לאנשים ולהדריך ולעשות. אז כל דחיקה כזאת שבעצם נדחקתי לפינה, זה גרם לי פשוט לצמוח בדרך מדהימה. ועל זה אנחנו מדברים גם כאן. ונסתכל בטארוט, נסתכל מה יש להגיד קצת יותר נקודתי, או שאולי אנחנו נצטרך להבין את הסיטואציה. הקלפים, אני מבקשת מהברכה לתת לנו את המסרים שהקבוצה הזאת צריכה לשמוע, שהקבוצה הראשונה צריכה לשמוע, מסרים שהם הכי טובים עבורם, שיוכלו לעזור ולכוון ולהדריך לטובתם ולטובתם הגבוהה ביותר בלבד. ואנחנו מתחילים. זה המצב הנוכחי. אנחנו נפתח את זה ונמשיך לראות לאן זה הולך. זה יותר מדי, אנחנו נלך על הקלף הזה. אוקיי, אז מה שאני רואה כאן, אני רואה את קלף הירח, מייג'ר ארקנה, מזלות
הקלף הזה מדבר על פחדים. על פחדים ועל הלא נודע ועל הנסתר. בעקבות הקריאה שאני רואה כאן, אני פשוט עושה חיבור של הכל. כמובן שאתם לוקחים רק את מה שמתאים לכם. ואם באיזושהי צורה זה לא מתחבר, אנחנו לא בכוח חייבים להלביש עלינו מסרים. בסופו של דבר זה קריאות כלליות, אז אנחנו נתייחס לכל קריאה, ניקח את זה בערבון מוגבל, או ניקח את זה גם שזה יכול להיות בנושאים שונים. כי בסופו של דבר לכל קלף יש כמה אינטרפטציות, ומאוד יכול להיות שסתם לדוגמה אני אגיד על כסף, אבל באותה מידה זה יכול לגעת גם בתחום האהבה. אז פה זה נראה יותר משהו יותר כללי. זה מדבר ממש על החלום, ואם החלום שלנו זה זוגיות, אז מדובר פה בזוגיות, ואם החלום שלנו זה בפרנסה, אז מדובר פה על פרנסה. אז הקלף הראשון, קלף ערך, הוא מדבר על פחדים. הוא מדבר על פחדים, ואחד הפחדים זה ההרגשה של אושר בצורה מלאה. לאפשר לעצמנו גם לחוות את האושר הזה. האם מגיע לי האושר הזה? איך אני משיג את האושר הזה? מה קורה כשהשגתי אותו? יש פה הרבה דאגות סביב הנושא הזה. זה קלף שמדבר, זה קלף של 10 גביעים. הוא מדבר על רגשות, סיפוק רגשי מלא. ויש פה הרבה דאגות. לילות חסרי שינה ודאגה סביב הנושא הזה. ובסופו של דבר הכל מוביל ל3 מטבעות, שזה קלף שמדבר על עבודת צוות ושיתוף פעולה. אנחנו עכשיו נראה, נפתח עוד קלפים ונראה קצת יותר לעומק על מה בדיוק זה מדבר, וככה נוכל קצת להרחיב. אני מבקשת לראות את המסרים שבקצה מספר 1 צריכים לראות ולקבל. מטרתם הגבוהה ביותר. מה זה הירח? מה זה הירח? מה? זה 2 חרבות ברוורס. אוקיי? ויש לנו את אביר החרבות, שגם הוא יצא לנו ברוורס. עוד שנייה אנחנו ניגע ואני אסביר כל אחד מהם, אנחנו רק נרוץ עם הטיפה, ומשם אנחנו נתקדם. יפה מאוד. אוקיי, אז כאן בעצם מה שאני רואה, אני רואה 2 חרבות ברוורס. 2 חרבות מדברים על מחסום מסוים, אי הרצון לראות משהו מסוים. אתם יכולים גם לראות כאן איך היא נמצאת עם העיניים קשורות והידיים ככה סוגרות. אנחנו נחזיר את זה איך שזה היה. אז ברגע שזה ברוורס, אז יש כמה אינטרפטציות לזה. 1, 2 חרבות מעיד על קבלת החלטה שצריכה להתקבל, שאנחנו אומרים בצומת דרכים, והחלטה שצריכה להתקבל.
כאן זה נראה, מכיוון שזה כבר עומד ברוורס, אז זה אומר, זה יכול להיות שכבר או שהתקבלה ההחלטה, ואנחנו עדיין נמצאים סביב הפחדים, או שאנחנו בכלל לא מוכנים להבין שצריך לקבל את ההחלטה. הקלף הבא זה אביר החרבות. אביר החרבות, שוב, חרבות זה אלמנט האוויר, זה אלמנט של תקשורת. אביר החרבות הוא האביר הכי מהיר מבין כל האבירים בחבורה שלנו שיש לנו. ומכיוון שהוא ברוורס, אז גם כאן אין לנו, בדרך כלל הוא רץ, הוא שועט קדימה ומסתער לעבר המטרה. וכאן הוא ברוורס, זאת אומרת שזה גם איזושהי בקיאות ואיזושהי אי תזוזה. וזה שוב סובב סביב הפחדים האלה. זה קלף העוצמה, קלף הכוח. בטארות המקוריות, קודם כל אני אראה לכם אותו כי זה קלף יפהפה. הנה הוא. בטארות המקוריות אנחנו נראה אישה, איך היא מלטפת אריה, ובעצם היא מצליחה להשתלט על האריה דרך אהבה וברכות ובנעימות, ולא בכוח, אלא ברכות. הנה, אתם רואים, זה התמימות הזאת של הגדי הקטן והטלה הקטן הזה. ואני חושבת שזה גם מדבר על להיות רכים וסלחניים לעצמנו, ולא רק בביקורת כל הזמן, אלא להיות אוקיי, אני במקום של אני חושש וקשה לי וזה בסדר, אבל אנחנו כן נתחיל לפעול ואנחנו נתחיל לזוז, אבל זה ממקום של אהבה, זה לא ממקום של שפיטה והלקאה עצמית, אלא זה ממש ממקום רך, מכיל ואוהב, אוהב את עצמי קודם כל. וברגע שאנחנו נכנסים למקום הזה, הנה מגיע השלב של זה התקדמות מאוד מאוד מהירה, זה תקשורת, זה גם תקשורת וגם שוב יש את השיתוף פעולה והעבודת צוות, אם זה בתחום הזוגי, אם זה בתחום הקריירה. בעצם אנחנו רואים שיש לנו כאן שיתוף פעולה והתקדמות מהירה ותקשורת טובה. המוטות זה אלמנט האש, המטבעות זה אלמנט האדמה, וכאן אנחנו מקבלים את התוצאה שאנחנו יוצאים מהמקום התקוע הזה ברגע שאנחנו מפסיקים עם הדאגות ונכנסים למקום של אהבה וקבלה עצמית. ואנחנו נלך לסיום על עוד איזה מסר שיכול לעזור לנו, לחזק אותנו לאורך הדרך. תנו לי בבקשה את המסר שנמצא מספר 1, מה היא צריכה לשמוע? אתם צריכים לשמוע, זה יותר מדי. אנחנו נלך על הקלף הזה קודם כל. אז יש לנו באמת כמה קלפים פה. הקלף הראשון הוא אומר, אני נושם בצורה רגועה ופשוטה. אני בטוח ברגע הזה. הקלף הבא, הוא מדבר על במקום לקחת פחדים של אחרים, אני מראה אהבה. מראה כאילו מהמילה מראה. משקף.
מה שאני אוהב יותר חשוב מכל מה שאני מפחד ממנו. וזה בדיוק מדבר, וואו, זה מדהים כמה שזה הכל בסופו של דבר מתחבר לנקודה אחת, שזה סובב סביבה, לשחרר את הפחד, הקבלה העצמית, ולהתרכז גם בטוב, להתרכז ביש, להתרכז במקום הזה של מה שאני אוהב זה יותר חשוב מהפחדים שלי, וככה אני מתקדם. והקלף הזה הוא מדבר על, זה בטוח, רגע להאט את הקצב, להירגע ולשחרר. אני חושבת שהקלף הזה הוא דווקא פה מתחבר לקלף הזה, וזה גם סביב, אפשר לראות כאן, הוא עם חרבות במיטה, וגם בגלל זה הקלף הזה מדבר הרבה פעמים על שלא ישנים טוב בלילה. וכאן בקלף הזה אתם יכולים לראות גם את הכוכבים ואת הלילה. ואני חושבת שזה מתחבר ככה למקום הזה של להרפות את הדאגות, לשחרר, ופשוט כאילו לשחרר, לנשום את זה החוצה. לקחת את כל הדאגות שיש לנו, לבקש מהמלאך רפאל שיבוא ויעזור לנו וישחרר את זה מאיתנו, שיחלוק איתנו את הנטל ולא נסחוב את הכל לבד. וגם לא להיות במקום של שפיטה עצמית, אלא במקום של קבלה והכלה, ובמקום של אהבה. אנחנו משתלטים על כל הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים כרגע. והקלף הזה מדבר על כל תא שיש לי בגוף, הוא מתקשר עם המחשבות החיוביות שיש לי. המחשבה יוצרת מציאות. התדר שעליו אנחנו מתכווננים זה דרך המחשבה. אם אני כל היום אהיה בשלילי ובמה לא טוב ומה קשה ומה רע ולמה לא מסתדר ואיך לא מסתדר, אז אנחנו נמשיך להיות בלא מסתדר הזה. אבל אם אנחנו נגיע למקום שאנחנו פשוט רגע מתרכזים בטוב ובמה שיש ובמה שאנחנו, ולא בפחדים של מה יקרה אם, אלא מה יש עכשיו ומה כן יש שהוא טוב, אז אני מאמינה שאפשר ככה באמת ליצור את השינוי הרצוי שלנו. זה אחד הקלפים האהובים עליי ביותר, עם מסרים פשוט מקסימים. וזה ככה, זה תמיד משאיר לי טעם טוב ומתוק לסוף, ואיתם אנחנו נסיים. אני אנסה לקצה מספר אחד, ננסה אותי ככה לסגור את הקריאה, עצה לדרך. ויש לנו פה אחד. עוד שתיים. כפי שאתם רואים, הקלפים הם מאוד דינמיים ועם אופי משל עצמם, ואני לא שולפת אותם, אלא הם קופצים לבד, שיש להם מה להגיד. אוקיי, אז יש לנו פה את הקלף הראשון. הנה, לגלות רגישות. יש לנו לשתף בכנות. להתחבר לילד שבי. להתחבר למנצח שבי. איזה מסר מדהים, איזה מסר מדהים לסיים איתו את הקריאה. זה כל כך מתחבר להכל. לגלות רגישות, אני חושבת שפה זה לגלות רגישות קודם כל כלפי עצמי, לא ממקום של זה, גם אם אני פוחד, זה בסדר שאני פוחד, וזה בסדר, זה בסדר גמור. אבל אני גם מתמודד עם הפחד שלי, ואני אתרכז עכשיו במה שטוב, ובמה שאני צריך. ומהמקום הזה אני מתקדם. לשתף בכנות, לשתף גם את מה שכבד לי ומה שקשה לי, וזה בדיוק גם חוזר למלאך,
של בעצם להוריד את העול הזה רק ממני, וזה אפשר לשתף עם חבר, אפשר לשתף עם המלאכים, עם אלוהים, עם כל אחד ומה שהוא זקוק לו ומתאים לו ונוח לו. להתחבר לילד שבי, זה תראו, עכשיו הוא לא דואג, הוא משחק, הוא נרגע, הוא שם את הדאגות בצד, ופשוט במקום, אני חושבת שכשאנחנו מתחברים לילד שבנו, זה קלף מדהים. זה פותח את הכל, זה טהור, זה נקי, ומשם הדרך להשיג את החלומות שלנו היא בטוחה. להתחבר למנצח שבי, להפסיק לדאוג, להאמין בעצמי, להתחבר לעצמי, וככה אנחנו נתקדם לעבר החלום שלנו. אני מודה לכם מאוד שהייתם כאן איתי והקשבתם למסר הזה, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי. שלום ובוקר טוב לקבוצה מספר 2, הקבוצה שבחרה את ה-White Light Oracle. זה פשוט קלפים מדהימים עם הקוורץ שיש לנו כאן. אנחנו נתחיל עם הקריאה שלנו, לראות מה יכול לפתוח לנו את הדרך אל החלום שלנו ולנקות אותה בעצם. לנקות את המכשולים ואת מה שצריך. נקבל הדרכה. ואני אשתדל לתת לכם כמה שיותר מסרים. אני מבקשת מהמדריכים שלי ומהמנחים שתעביר לנו את המסר שקבוצה מספר 2 צריכים, והיא פשוט קפצה לבד, והיא קפצה מאוד מהר, יש לה הרבה מה להגיד. הקלף הזה בעצם מדבר על השמש. הוא מדבר שברגעים של חוסר בהירות שיש לנו, השמש היא האור, והיא גם אור אינדיבידואלי בפני עצמו. זאת אומרת, היא לא צריכה מקור אנרגיה חיצוני, אלא היא מקור אנרגטי בפני עצמו, מקור נפרד. וכאן מדובר שאם אנחנו צריכים לתקופה מסוימת ללכת את הדרך שלנו לבד, אנחנו לא באמת לבד, כי האור הוא אנחנו, הוא נמצא בתוכנו כאינדיבידואל, ולא ממקורות חיצוניים. אז אם אני צריכה ללכת עכשיו בדרך מסוימת, ואני לא יודעת מה לעשות, אני לא יודעת, אין עכשיו מי שידריך אותי, התשובות נמצאות תמיד בתוכנו, והדרך נמצאת בנו, בפנים, שאנחנו יודעים אותה. בואו נראה איזה עוד מסרים יש לנו להוסיף. הקלף הזה מדבר על זה שהכל בסדר, וגם אין סיבה לדאוג. הכל קורה לפי התוכנית ולפי איך שזה אמור לקרות. וגם אם אנחנו לא רואים את זה, זה לא אומר שום דבר. הברכה היא חבויה בתוך הדרך הזאת,
ובקרוב אנחנו נבין למה הדברים קרו כמו שהם קרו. הקלף השני מדבר על לשים לב להדרכה האוהבת שאנחנו מקבלים מתוכנו, מהמדריכים שלנו או מאנשים אחרים. אני חייבת רגע לגעת שנייה בנקודה הזאת של ההדרכה. לא כולם נחשפו לזה ולא כולם מכירים את זה, ולכן אני אגע בזה נקודתי. ההדרכה הגבוהה שלנו, כל נשמה כשהיא יורדת לכאן אל העולם, היא יורדת לבצע את המשימות שלה ואת הדברים שהיא צריכה לעשות. במקביל יש קבוצה מלמעלה שלוקחת ומדריכה את אותה הנשמה. זה יכול להיות מלאכים, זה יכול להיות אנשים יקרים לנו שנפטרו ויצאו כבר מהעולם, זה יכול להיות דמויות שלנו מגלגולים קודמים, זה יכול להיות באמת המגוון של ההדרכה הוא כל כך רחב. גם המדריכים לאורך הזמן, יש מדריכים קבועים שהולכים איתנו מההתחלה עד הסוף, ויש כאלה שהם משתנים בהתאם לצורך שלנו. ההדרכה הגבוהה בשפה הפשוטה זה אינטואיציה. וכמו שאתה יושב ואתה חושב מה לעשות ואין לך מושג מה לעשות, אתה יושב ככה על הספה ופתאום פאף צץ לך איזה רעיון גאוני בראש, זה ההדרכה מדברת אליך. או שזה פתאום התחושה, לפה אני לא צריך להיכנס, לפה אני לא צריך ללכת. זה ההדרכה מדברת איתך ומתקשרת איתך ואומרת על. כי התפקיד שלהם זה לשמור עלינו ולהדריך אותנו. אז פה מדובר לשים לב למה שהמדריכים שלנו מראים לנו. זה יכול להיות גם דרך חלומות, דרך שירים, דרך אפילו שלטי חוצות בחוץ שפתאום הופ ונתפס לך עין על משהו ויש שם משפט שאומר בול מה שהיית צריך עכשיו לשמוע. אז זה. אוקיי. אנחנו נראה נסדר בצורה כזאת. כדי שישאר לנו פה עוד מקום. וקלפים עם דמויות שאפשר לאמץ את החוזקות שלהם ואת זה הכל נקי. בבקשה, מבקשת מהאורחים להראות לנו את הדרך לקבוצה מספר 2, איזה חוזקות הם צריכים לאמץ בשביל להגיע לנקות את הדרך אל החלום שלהם. בוא נראה. והנה קיבלנו. אוקיי, אז יש לנו פה אנרגיה, זה אנרגיה שלי זה מקנה ביטחון, הוא נותן לי ביטחון, ה-Divine Director, והוא מדבר על התערבות מלמעלה, שהדברים באיזושהי צורה הולכים להסתדר, וזה גם הידיעה שמדריכים אותך לעבר האושר שלך ולעבר המטרה שבאת לפה. זה מאוד מתחבר אל הקלף הזה עם ההדרכה. הם נורא מתחברים אחד לשני. הקלף הבא מדבר לחלוק את המתנות שלך באמת עם הרצון לחלוק. והוא מדבר פה על זה שעכשיו גלים של השראה ואהבה מגיעים אליך.
וכשמגיע אליך גל כזה של אהבה והשראה ואיזה משהו כזה מדהים שאנחנו מגלים, אנחנו באנו לפה בשביל לחלוק את זה עם העולם ולהראות את זה לעולם. אני חייבת לציין שגם הקריאה הראשונה וגם הקריאה השנייה זה קריאות שמדברות לנשמות שהגיעו לכאן לעשות דרך מסוימת שהיא לא תיקונים ולא שום דבר. הם מגיעים לפה לתת שירות מסוים לעולם, לשרת את האור ולהראות את הדרך לנשמות אחרות. וכשיש בך איזשהו כישרון ואיזושהי מתנה, זה כמו שאני עם הקלפים. יש בי ידע מסוים ואני מקבלת תקשור מסוים איך לחבר את כל התמונה ביחד. אז אני יושבת ואני חולקת את זה עם כולם. אני מאוד חזקה בנושא הזה של לידות ולידות טבעיות ולהעצים נשים בשביל ללדת בצורה טבעית. אני מרגישה כאילו קריאה מהבטן לחלוק את זה הלאה ולהמשיך כדי שלעוד אנשים בעולם הזה יהיה טוב. ואני חושבת שגם הקריאה הראשונה וגם הקריאה השנייה, ואני מאמינה שגם הקריאה השלישית, הם מדברים לסוג הנשמות האלה, שזה ה-light workers, שזה העובדי אור שהגיעו לכאן לתת שירות לכלל. והקלף האחרון הוא מדבר לעשות את מה שאני מרגיש שהוא נכון. וששיעור מסוים כבר זהו, הוא נגמר ואנחנו מאחורי זה. למדנו משהו ואנחנו מפה עושים מה שאנחנו מרגישים לנכון. בואו נפתח את הקארט ונראה מה להם יש להגיד. אני מבקשת להראות לי מה שקבוצה מספר 2 צריכה לדעת לטובתה ולטובתה הגבוהה בלבד. זה יותר מדי. אנחנו נעשה שוב. מה שאני צריך לדעת, בשביל להעביר את המסר. אני רואה כאן שיש לנו כאן סיטואציה ספציפית. יש לנו כאן את המלך ואת מלכת החרבות, שהם גם זוג בכל דבר ועניין. יש לנו פה את הקיסר, אנרגיה גברית מאוד חזקה, ויש לנו פה את 5 חרבות, אלמנט של אוויר, קלף שמדבר על אינטריגות, ויכוחים, אנרגיה קצת לא פשוטה. אבל אנחנו נראה, בואו נראה למה מתכוון פה המשורר, ננסה לחבר את זה ככה ביחד. קלף קופץ, שזה נסיך, לא נסיך, סליחה, אביר החרבות. וואו, המון חרבות פה בקריאה, המון אנרגיה של אוויר. זה האלמנט של האוויר. בואו נסתכל. תראו לי, תסבירו לי את הסיטואציה, שנמצא ככה להדריך את קבוצה מספר 2.
פריסה שנייה, שם אנחנו נוכל להתקדם. זה מאוד מתחבר לי משום מה הפריסה הזאת של המצב הנוכחי לשיעור שקורה כאן ושהוא הולך להיגמר, ולעשות את מה שמרגיש לנו נכון בעקבות הסיטואציה שיש כאן. בואו נראה. מה זה מלך ומלכת החרבות? אוקיי. מה שאני רואה פה, אני רואה פה זוג, ואני רואה אותם גם ביחד, יש אולי גם יכול להיות שיש גם ילד משותף. עכשיו שוב, אם זה לא הסיטואציה שלכם, אז כנראה שזה, המסר הזה הוא לא בשבילכם, ואתם פשוט מוזמנים לבחור חבילה אחרת מתוך החבילות שהיו. אנחנו אף פעם לא מלבישים בכוח מסרים. המסרים הם מסרים כלליים, ואנחנו, הם לא תמיד פוגעים בול לאותו אדם. בשביל זה יש לנו כמה חבילות לבחור. אז מה שאני רואה פה, אני רואה פה זוג, יכול להיות שגם יש ילד מעורב, ואני רואה פה דמות שהיא, זה יכול להיות אבא, זה יכול להיות סבא, אבל זה דמות יותר בוגרת ויותר זה, ואני רואה שיש קונפליקט עם הדמות הזאת, או שהדמות הזאת מצליחה בדרך לא דרך ליצור קונפליקטים בין הזוג שיש לנו כאן. זה נראה שהזוג הזה הם לפני מהלך שהוא משנה חיים, לצאת לדרך בנפרד, לצאת לדרך משלהם, להתנתק מהמקור הזה ולצאת לדרך חדשה משל עצמם. עם הצ'ריאט הזה, עם המרכבה, אתם רואים, זה קלף של תזוזה ומהירות, אגב זה צ'ריאט זה סרטן, מזל סרטן, מדבר פה על מזל סרטן. אז זה נראה שהם לפני מהלך לצאת לדרך משלהם. הנזיר שהוא בודד, הוא לבד, הוא הולך בדרך משל עצמו, אוקיי? הוא הולך בדרך משל עצמו. ובדרך הזאת גם הוא מרגיש, זה דרך שמדברת הרבה על רגש ופלואו, שיש ככה זרימה של הרגשות ושל האינטואיציה שלנו, וזה ככה מדריך אותנו לכיוון מאוד נכון. אתם רואים גם בקלף הזה, תראו, זה מלכת הגביעים, אלמנט של מים. ספציפית בחבילה הזאת, תראו איך היא יושבת עם הגביע שלה, והיא כאילו מפנה את הראש למעלה, מחכה שירד אליה השפע, המידע הזה שהיא צריכה, מה שהיא צריכה לאותו רגע. היא פשוט פתוחה לקבל את זה מלמעלה, מהמקור העליון, והכתר, דרך הכתר, שירד המידע או השפע או מה שהיא צריכה.
שמונה מטבעות מדבר על עבודה קשה שהיא מאוד מאוד משתלמת. זה עבודה של בנייה שאנחנו מתקדמים, בונים משהו לעבר, להשאיר אחרינו, משהו משמעותי אחרינו. זה נעשה בזיעת אפך, בעבודה שלך, שאתה יוצר ולא מקבל את זה ככה מתנה משום מקום. וגם 6 מטבעות זה מדבר על equal give and take. זאת אומרת, לתת ולקבל בצורה שווה, שיש איזון של המאזניים בין הנתינה שלנו לקבלה שלנו. אני חושבת שהאיזון בין הנתינה לקבלה זה גם עובד בין הזוג עצמו לבין, זאת אומרת, על הדינמיקה ביניהם ועל הדינמיקה בינם לבין היקום, היכולת גם לסמוך על עצמם ועל הדרך שלהם לבד ולקבל את המידע ואת השפע ואת ההדרכה שהם צריכים על מנת להצליח בשביל להשאיר מורשת ולהשאיר משהו משמעותי אחריהם. לילד שהולך, לילד שנמצא או לילדים שיגיעו בעתיד, כי אני כן רואה פה ילד בזה, אני רואה את זה כמשפחה פה, את החלק הזה. אוקיי. בואו נראה. אחת החפיסות שאני הכי אוהבת היא חפיסה ככה מאוד אופטימית. אנחנו ניקח עצה, זה משהו שיכול להקל על הסיטואציה שפה שיש לנו, שאני רואה קצת קונפליקט ושזה קצת טעון פה ויש קצת ויכוחים וזה אנרגיה קצת דחוסה. אז אני רוצה דווקא עצה לאיך להתנהל מעבר להצעה שקיבלנו פה, שזה ללכת עם מה שאנחנו מרגישים ועם מה שאנחנו מרגישים שהוא נכון לנו. אני רוצה עוד איזה עצה לסיטואציה שנמצאת לנו כאן. אנחנו פה בקריאות שלנו לא מנבאים שחורות לאף אחד, אלא גם אם אנחנו רואים שיש משהו שהוא קצת מאתגר, אנחנו נשתדל לצאת מפה עם כלים איך לעבור את הנקודה המאתגרת הזאת ולהמשיך לעבר טוב. אוי, איזה קלף מדהים. אוקיי. הנה, אז יש לנו פה כמה נקודות שיצאו ואנחנו ניגע בכולם. אז הדבר הראשון זה מדבר על לדמיין. לדמיין איך החיים שלנו ייראו אם החלום שלנו מתגשם. לצורך העניין, אם החלום שלי עכשיו זה לעבור לבית באיזה מושב בנידח שם איפשהו ולחיות את החיים שלי שמה, אז לדמיין איך אני נמצאת בבית הזה, איך אני שמה, איך אני נמצאת בסיטואציה הזאת, איך זה מריח, איך זה נשמע, איך זה מרגיש. הדמיון הזה הוא יוצר את המציאות הזאת. אז אם יש לנו רגע מסוים שיש איזשהו ויכוח, או יש איזה אנרגיה כזאת שהיא טעונה, אז זה יעבור. כי האהבה היא מרפאת את הכל, היא מביאה ריפוי להכל, וזה בסדר להיות שונה, ולא ללכת בדרך של כולם כמו עדר של כבשים, אלא זה בסדר גמור גם ללכת בדרך משלנו. והאהבה היא מרפאת את הפחדים. והכוח של האהבה שלנו הוא גם לאנשים שהם
גדולים חזקים ועושים הרבה רעש וכעסנים וכזה, זה האהבה שלנו יכולה לרכך ולהעיר גם אותם. אז עדיף במקרה כזה לנקוט במקום של לגשת לסיטואציה ממקום של אהבה ולא ממקום של כעס ופחד, כי זה מיותר, זה לא מוביל לשום דבר. ללכת בדרך שלכם, לדעת מה האמת שלכם, ולא להקשיב לאף אחד, זה רק מה שמרגיש לי מהבטן. ואם יש פה ויכוח עם האדם המבוגר הזה, או שיש האדם המבוגר הזה יוצר ויכוחים ביניכם גם, אז לזכור את הכוח הזה של האהבה ומה חיבר אתכם מלכתחילה ומה היא האמת שלכם, וזה הכל משהו שהוא חולף וחולף ממש אותו ברגע שאתם מתכווננים ויוצאים לדרך עצמאית משל עצמכם. כן, זה ככה מסר. ולסיום, עוד חבילה שאני מאוד מאוד אוהבת. להסכים לקבל, לוותר על שליטה בעולם, ולהסכים לזרום. אני חושבת שזה די ברור על מה זה מדבר פה בעקבות כל השיחה שלי, גם עם הדרך בנפרד, פשוט להסכים לזרום עם הדרך הזאת, לוותר על השליטה, גם לוותר על השליטה של הדמות המבוגרת שיש לנו כאן, שאומנם זה נראה כאילו בא לעזור אולי בקטע כלכלי או משהו, אבל בפועל זה יוצר בלגן. אז אפשר גם לוותר על זה, פשוט לוותר ולשחרר. ולהסכים לקבל אחד מהשני, זה איכשהו מתחבר לי משום מה לקלף הזה גם של לתת ולקחת בצורה שווה. וזה דווקא נראה לי על להסכים לקבל הוא מדבר על בין בני הזוג פה, אחד מהשני. זו הייתה הקריאה שלכם. אני מאוד מקווה שעזרתי לכם באיזושהי צורה. תודה רבה שהקשבתם והייתם כאן איתי עד עכשיו. וזהו. נתראה בהמשך. ביי ביי. בוקר טוב לקבוצה מספר 3. ושלום לכם. אנחנו נמצאים עם החבילה ביונד למוריה עם האמטל. ואנחנו נראה ונקבל מסרים לגבי המפתח שיפתח לנו וינקה לנו את הדרך אל החלום שלנו. וננסה לקבל מסרים והדרכה לסיטואציה. אז אני מבקשת מהמדריכים לתת לנו את ההדרכה הנכונה ביותר עבור קבוצה מספר 3. וואו. אז כאן יצאו לנו 2 קלפים, בכל הקריאות יצא קלף אחד. אוקיי, אז הקלף הראשון מדבר על גדילה, על
היכולת שלנו לעבור ולהתקדם מעבר לאתגרים שיש לנו כרגע, לפתור את הבעיות, להתמודד עם האתגרים שיש. זה קלף מאוד מעניין, זה קלף שמדבר על הגלים שיש לנו בחיים, וכשמגיע איזשהו גל בחיים שלנו, יש לנו את האפשרות להתנגד לו, ויכול להיות שאנחנו גם נטבע, או שזה ייקח מאיתנו המון אנרגיות. יש את האפשרות פשוט להשתחרר ולזרום עם הגל הזה, וללמוד מהסיטואציה ולגדול ולהתפתח מזה. זאת אומרת שאם כרגע בא איזשהו גל ככה שמאתגר אותי, של סיטואציה שהיא קשה לי ומאתגרת אותי, אני צריכה להסתכל אל הסיטואציה ולראות למה זה קורה עבורי. לא לי, למה זה קורה עבורי. בשביל מה קיבלתי את הסיטואציה הזאת? בשביל שאני אגדל, אתרחב ואלמד כדי להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. הכל טמון פה בגישה של איך אנחנו מסתכלים על הדבר. אנחנו יכולים להסתכל באוי איזה מסכן אני, אכלו לי, שתו לי וקשה לי, ואנחנו יכולים להסתכל על הסיטואציה ממקום של וואו, אוקיי, רגע זה מאתגר, אבל אני הולך לעבור ולפתור את כל הדבר הזה ולצאת עם ידי על העליונה, מכיוון שאני למדתי מזה, גדלתי ונהייתי גרסה עוד יותר טובה של עצמי. הקלף השני מדבר על זה שהזמן הוא עכשיו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות. אם יש לנו איזה שהם חלומות שאנחנו מחזיקים בם בגירה, או איזה שהם דברים שאנחנו מאוד רוצים לעשות, אין לנו את האומץ או שאין את האפשרות, תירוצים למה לא, יש בערימות. אבל הקלף הזה מבקש, תמצאו למה כן ופשוט תעשו. המזל וההזדמנות היא רוקדת עם מי שנמצא על רחבת הריקודים. וזה מדבר על לקחת את האמונה הזאת, לסמוך על הסיטואציה ולעשות, להתקדם לאן שאני צריך. לייצר ולעשות את החלומות שלי. הזמן הוא עכשיו, אין יותר לדחות את זה, אין סיבה לדחות. כל יום אנחנו נמצא סיבות למה לא. עכשיו אנחנו מתרכזים בכן. אוקיי. בואו נראה מה עוד לקלפים יש להגיד. זה קלף אגב שהוא לא מבשר על רעות, הוא לא מבשר על זה שהולך להיות תקופה מאתגרת. אני חושבת שמי שקיבל את הקריאה הזאת הוא כבר עכשיו נמצא באיזשהו תקופה מאתגרת, או שבדיוק היה בתקופה מאתגרת, זה בדיוק השלב שמדבר על היציאה מהמקום הזה, הפתרון של כל הבעיות והאתגרים שנמצאים שם. זה הגדילה וההתפתחות בזכות האתגרים האלה, ועכשיו זה היכולת ליצור כאן ועכשיו, לא לחכות יותר, לא לדחות, אלא פשוט להתחיל לעשות. אם זה פחדים, אם זה יש לי 4 ילדים, הקריירה עכשיו בדיוק בשיא וזה לא מתאים, משום מה עולה לי, אני בדיוק בשיא הקריירה שלי ולא מתאים עכשיו עוד ילד, אז הזמן הוא עכשיו וכנראה שזה כן מתאים. אמא שלי תמיד הייתה אומרת, אם את רוצה להצחיק את אלוהים, תספרי לו על התוכניות שלך. אני חיה את זה יום יום. אבל כן, אני הרבה פעמים מאחלת לעצמי להבין את החוש הומור שלו. ומה שאתם מתכננים הוא לא בהכרח תמיד מה שהוא הדבר הנכון והטוב ביותר עבורכם.
אז אם באה איזושהי הפתעה, זה מתחבר לקלף הזה, זה לזרום עם הגל ולהבין שכנראה שהזמן הוא עכשיו. כמובן שכל הקריאות הן קריאות כלליות, ואם הסיטואציה לא מתלבשת עליכם, אז אנחנו לא מלבישים שום דבר בכוח, אנחנו פשוט נלך ונבחר קבוצה אחרת, חבילה אחרת של הקלפים. אז פה אנחנו מדברים, רק שנייה, סליחה, הלכתי להשתיק את הכלב שלי. גם זה קורה, אנחנו כולנו בני אדם. אז הקלף הראשון הוא מדבר על להסתכל רגע על החיים שלנו ולשנות ולרפא את כל מה שלא טוב לנו, לא מאוזן וכבר לא מתאים לנו ולא משרת אותנו. הקלף הבא מדבר על לסמוך וללכת אחרי הקריאה הפנימית שלנו, שיש לנו את התשוקה לעשות בחיים, תשוקה ואהבה ורצון לעשות. הקלף השלישי מדבר על לעשות, לפנות זמן, לרשום את המחשבות שלנו ואת החלומות שלנו, ובעצם להעלות את זה על כתב. זה נורא מתחבר לשני הקלפים הראשונים, ואני אסביר. הקלף הראשון, אנחנו דיברנו על לעבור אתגרים מסוימים ולפתור אותם. וכאן הקלף הזה מדבר בדיוק על המעבר הזה מהשלב המאתגר לשלב של מה כבר לא מתאים לי בחיים, מה לא משרת אותי, את מה אני רוצה לשחרר, את מה אני רוצה לרפא כדי להגיע למצב שאני באיזשהו איזון ואני מתקדם קדימה, שגדלתי והגעתי לגרסה יותר טובה וחזקה של עצמי. הקלף השני הוא מדבר על היצירה. כמו שאמרתי, הזמן הוא עכשיו, עכשיו אני הולך ליצור. ברגע שאני פיניתי את המקום שלי ואני יוצא מהמקום המאתגר הזה, אני מבין שזה היה עבורי ולטובתי, אני משתדרג ומשתפר ביני לבין עצמי, אז גם הראש שלי פנוי עכשיו ליצור דברים חדשים. כתיבה יצירתית זה בעצם לקחת, ואם יש לי איזשהו חלום, לבוא ולהעלות אותו על הכתב, לרשום אותו, ויש משהו בכתיבה, ברגע שאנחנו יושבים ואנחנו כותבים עם העט על הדף, לא בפלאפון, אלא ממש עם עט ודף, לשבת ולכתוב, אנחנו מוציאים את זה למציאות, את הרצונות שלנו, ואנחנו יוצרים מציאות, ככה עושים מניפסט בצורה הזאת. אנחנו מתחילים ליצור את המציאות שאנחנו רוצים. אז אם אני לצורך העניין עכשיו נמצאת במקום שאני רוצה לשנות את העבודה שלי ואני רוצה לשנות את התחום שלי של הקריירה, כי הגעתי למסקנה שהעבודה שאני נמצאת בה עכשיו היא לא מספקת אותי וזה מאתגר אותי וקשה לי, אבל מצד שני כן אין לי כסף כרגע אז אני לא אעזוב את העבודה, אני לא זה, אז הזמן הוא עכשיו ליצור. אנחנו יוצרים בזה שאני אשב ואני אכתוב איזה עבודה הייתי רוצה ומה הייתי רוצה שיהיה שם ומה הצפי שכר שלי, ואני אתחיל בעצם ליצור ולהכין את הקרקע למציאות שאני רוצה לקבל ולהגיע בחיים שלי. בואו נראה מה עוד לקלפים יש להגיד, בואו נוסיף את זה קלפים של דמויות עם החוזקות שלהם, עם דברים מסוימים שאנחנו בעצם נראה איזה דברים יכולים לעזור לנו במהלך הדרך שלנו. כדי לנקות את הדרך, זה לא בהכרח שיש לנו מכשולים, הרבה פעמים המכשולים שלנו אל החלום שלנו זה אנחנו עצמנו עם המחשבות שלנו, או עם הפחדים שלנו,
או שיש מכשול באמת, מכשול מסוים, שגם שם עם היצירתיות שלנו ועם הרצון שלנו אנחנו יכולים להזיז ולשנות. אז בואו נראה. היא כיכבה גם בקריאה של הקבוצה השנייה. הקלף הראשון מדבר לעשות את מה שאני מרגיש שהוא נכון עבורי, וששיעור מסוים הוא כבר, הנה, הוא הולך להיגמר, להיסגר, ואנחנו הולכים לצאת עם ידינו על העליונה ולהתקדם הלאה. כשבזכות השיעור הזה אנחנו גרסה יותר טובה של עצמנו. זה נורא מתחבר לקלף הראשון, שוב. זה שלושת אלה, הם פשוט כאילו, הם ממשיכים אחד את השני, זה מדהים כמה שהם מדברים אחד עם השני ומתכתבים ומתקשרים אחד עם השני. הקלף השני מדבר על היכולת לסלוח. והוא מדבר על זה שאתם הדרך של האור, אהבה וסליחה, והיכולת להגיע למצב של ריפוי, עכשיו זה זמן מצוין בשביל זה. אני חושבת שעם האתגרים, גם הקלף הזה דיבר על הריפוי, מה לא טוב לי, מה אני רוצה לשנות, מה אני משחרר על מנת לשנות, וזה בדיוק מתחבר שוב אחד אל השני. והקלף השלישי הוא מדבר על לגלות מחדש חלק בתוכי שעבד. זה יכול להיות הילד הקטן שבי, זה יכול להיות החלק היצירתי שבי, האומן שבי, הזמר שבי, או כל דבר אחר. לגלות איזשהו חלק בתוכי שנשכח, ולחוות מערכת יחסים, שזה לא בהכרח מערכת זוגית, זה יכול להיות מערכת יחסים בין משפחה, זה יכול להיות מערכת זוגית, זה יכול להיות מערכת יחסים בעבודה, בין עובד מעביד, לא משנה, זה כל סוג של מערכת יחסים, לחוות בה הרמוניה וריפוי. אוקיי. איזה... אנחנו נשאל עכשיו ונסתכל בטארות. ננסה לקבל קצת יותר פרטים על הסיטואציה, על מה אנחנו מדברים פה בעצם. מבקשת שקראו לי מה שקבוצה מספר 3 צריכים לדעת לטובתם ולטובתם הגבוהה בלבד. תראו לנו מה שאנחנו צריכים לראות ולדעת. יש לנו פה יותר מדי קלפים קופצים. אני אחזיר ואנחנו נמשיך לערבב עד שיצא לנו הקלף ש... איזה יופי. זה מדהים כמה שהכל מתחבר. בסופו של דבר תמיד הכל מתחבר. אני כל פעם זה מפליא אותי מחדש איך הכל מתחבר. ממש כאן כן בהחלט נוגע למערכת יחסים. אוקיי. אז
הקלף הראשון זה קלף העולם. הוא מדבר על מעגלים. מעגלים שיש לנו בחיים, מעגל שהוא מתחיל והוא נגמר. זה נורא מתחבר לקלף הזה. אז זה קלף שמדבר על זה שמעגל מסוים הולך להיסגר. תקופה מסוימת בחיים שלנו היא נסגרת, סיימנו אותה. הקלף הבא זה אחד הקלפים הכי טובים שיש לנו בטארוט, כל כך כיף לראות אותו. 10 מטבעות, זה 10 מטבעות, זה קלף שמדבר על יסוד אדמה, הוא מדבר על משפחה ואושר ושמחה בבית גם, יציבות כלכלית. הקלף הבא שאנחנו רואים פה זה זוגיות או מערכת יחסים טובה ומניבה. הקלף השלישי מדבר, זה אלמנט האש. הקלף השני זה אלמנט של מים. הקלף השלישי זה אלמנט האש, 3 מוטות. אני רוצה לקבל ככה רגע עוד קצת הבהרות כדי שאני אוכל להסביר קצת יותר על מה אנחנו מדברים. מעניין, לקבוצה מספר מספר 1 נראה לי, היה את אותו קלף באותו מקום, קלף של 2 חרבות. עוד שנייה אני אסביר עליו. בואו נראה רק, זה גם ברוורס. וואו, זה מדהים שיש לנו פה כבר פעמיים את 10 מטבעות האלה, שבקלף הזה זה משקף אפילו עוד יותר טוב את הקלף הזה של המשפחתיות והאושר והשפע הזה שאמרתי מקודם, אז פה רואים אותו ממש יפה. איזה יופי, איזה קריאה נפלאה. לא, עוד רגע, הנה. אוקיי. אז הקלף השני שיש לנו כאן, שהוא יצא בהקשר לסיום של הסייקלים, זה 2 חרבות ברוורס. 2 חרבות ברוורס, 2 חרבות מדבר על החלטה שאמורה להתקבל, או משהו שאנחנו בעצם לא רוצים לראות, אנחנו מתכחשים לסיטואציה, אנחנו סגורים כזה בצורה כזאת, סוגרים את הפנים ואומרים לא רוצה לראות, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת. אז במקרה הזה זה נראה שההחלטה מסוימת כבר התקבלה, משהו כבר קרה, ובגלל זה גם יש לנו את הקלף של העולם שזה סייקל שנסגר, ובעקבות ההחלטה הזאת שהתקבלה יש לנו פה את לא אביר, הנסיך של המטבעות. הנסיך של המטבעות הוא אמנם הנסיך, זה מדהים, כי יש לנו פה גם את האביר, הם אחד אחרי השני. זה אומר שיש לנו גם פה איזושהי התקדמות. ההתקדמות היא אמנם התקדמות איטית,
אבל זו התקדמות שהיא בטוחה ויציבה, כי זה יסוד האדמה, זה משהו שיש לי כאן ועכשיו. אני לא מתבססת על חלומות, אלא יש מציאות מסוימת שאני מגיעה לאן שאני רוצה, שזה העושר המדהים הזה שאנחנו רואים כאן בקלף הזה של המשפחה עם 10 מטבעות. יש שם שפע כלכלי ושמחה ומשפחה וילדים, וכאילו זה פשוט וואו, אנרגיה מדהימה. והקלף הזה של הטמפרנס זה קלף שמדבר על הרמוניה והגעה לאיזון, וזה בדיוק משלים את הקלף הראשון של עם המערכות יחסים, שאמרתי שתהיה הרמוניה וריפוי. אז זה בדיוק הקלף שמדבר על ההרמוניה והריפוי הזה. השלוש מוטות, הוא עומד פה על הגבעה והוא רואה את הים והוא מחכה הסירות הפליגו והוא מחכה שהם יחזרו. זאת אומרת שכבר אנרגיה מסוימת הושקעה, החלטות התקבלו, דברים קרו. עכשיו זה כאילו הזמן שלה לקצור את מה שזה. זה בדיוק, התקופה המאתגרת היא כבר זהו, היא נגמרה. ההחלטות התקבלו, הדברים נעשו. מפה אני רק צומח וגודל ומשתפר, וזה נראה שהולך להיות פה מערכת יחסים מדהימה. זה נראה לי גם בתחום הזוגי, ואם לא בתחום הזוגי, וזה דווקא בתחום של הקריירה, אז עדיין זה מערכת יחסים שהיא מאוד טובה ומניבה, ושתביא בסופו של דבר הרבה שפע וברכה הביתה. אז זה פשוט קריאה יוצאת מן הכלל, קריאה מדהימה. אני מתרגשת בשביל קבוצה מספר 3, שזו הקריאה שלכם. אנחנו ניקח ככה, לא, אני לא רוצה את החבילה הזאת. אני בוחרת באופן אינטואיטיבי. אני הולך לדבר בחבילות. אז אנחנו ניקח ככה עוד איזושהי יצא. וואו, קריאה כל כך אופטימית. אני רואה שהיא תקופה קשה, אבל זה מאחורה. יש לנו פה ממשלה מנחם. איזה יופי. עוד אחד. אוקיי. אז יש לנו פה קלף שמדבר על לשחרר ולהתמסר. אני חושבת שהסיטואציה שהייתה לנו פה, הסיטואציה שהייתה קשה ומאתגרת, אז אפשר סוף סוף לשחרר ולהתמסר לאן שזה לוקח אותנו ואיך אנחנו מתפתחים מתוך זה. יש לנו פה קלף שמדבר על אמת ויושרה. ללכת גם עם האמת שלנו בצורה ישרה והגונה בינינו לבין עצמנו. זה נורא מתחבר לקלף הזה שאמרנו, תעשה מה שאתה מרגיש שהוא נכון עבורך ומה שהוא נכון לך. והקלף הבא זה חברות, וזה כל כך מתחבר לי לקלף הזה פה של המערכת יחסים וההרמוניה והשלווה וכל הדבר הזה. זה פשוט וואו, חבר'ה, זה קריאה מדהימה מדהימה מדהימה, ואני נורא מתרגשת למי שלקח את הקריאה הזאת, כי זה נראה תקופה קשה שהייתה, ואנחנו פשוט בדרך החוצה משם ביג טיים, ווואו, זה כיף גדול. אני מתרגשת. זה כיף גדול לראות קריאות כאלה. זה ממש לעבור את כל האתגרים והמכשולים וללכת בדרך אל החלום שלנו, שבמקרה הזה נראה משהו זוגי, משפחתי,
אני רואה פה שפע גם כלכלי וגם זוגי, וזה פשוט נראה מדהים, מדהים. איזה כיף. בואו ככה לסיום ניקח כמה עצות. נצא עם עצה לדרך, עצה קטנה לדרך. אחת החבילות האהובות עליי. תמיד נותן לי ככה חומר למחשבה. יש לנו להקשיב למסרים שבדרך, להשמיע את הקול שלי. ועוד אחד. להקשיב לקול הפנימי. אני חושבת שכאן אנחנו מדברים, אנחנו מקבלים את אותו מסר, אבל להקשיב למסרים שבדרך ולהקשיב לקול הפנימי, זה אותו אחד. זה להקשיב לאינטואיציה שלי, זה להקשיב למה שמרגיש לי בבטן שהוא נכון. ולעשות גם מה שאני מרגיש שהוא נכון, בצורה של מה שאמת ואמיתי בשבילי. ולהשמיע את הקול שלי, זה להגיד את מה שאני חושב ואני מרגיש, ומה אני רוצה, וזה נורא מסכם את כל כאילו הצד הזה שהוא היה יותר מאתגר והיה את הקושי, והנה אנחנו כבר עם רגל אחת בחוץ, וזה פשוט מדהים. וואו, איזה כיף, הייתה לכם קריאה מדהימה ונפלאה, וצופה לכם כל כך הרבה דברים טובים, גם בפן הזוגי והכלכלי, פשוט קריאה נפלאה, ואני שמחה ומתרגשת בשבילכם. שיהיה לכם הרבה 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 בהצלחה. תודה רבה שהייתם כאן, ואנחנו נתראה. ביי.